הורשע באונס אישה אחת ושתי נשים אחרות שהוא התעלל. אך עכשיו אמור להיכנס לכלא ל7 שנים מה7 בדצמבר. להיות שקר זה סוף לציונות. אני צריך להתבייש, או אתם אמצעי התקשורת צריכים להתבייש שכך אתם אומרים על החלטה דמוקרטית חשאית של בית הנבחרים. זה סוף לציונות. תואיל אתה להמתין, דיברת מספיק, הערב אני מדבר, אתה דיברת 6 חודשים מספיק, עכשיו אני מדבר. עכשיו זה זכותי לדבר, עכשיו זכותי לדבר. לא מוצא חן בעיניך, אתה יכול להסתלק מפה. אתה יכול להסתלק מפה. אתה אמרת די 6 חודשים, אני לא דיברתי כלום. לא נעים לך לשמוע את האמת. לא נעים לך לשמוע את האמת. ערוץ 2, כן, אני אסתדר. ערוץ 2, כן, ערוץ 2. זה אותו ערוץ 2 שבמשך 6 חודשים שופך את דמי. זה אותו ערוץ 2, גבירותיי ורבותיי. כמו שראיתם בקליפ, משה קצב נאם לפני קהל באופן מאוד סוער לגבי המקרה שלו, ולדעתו האי צדק. לפני 11 שנה, קצב נבחר הנשיא למדינה מהליכוד ול7 שנים עד שהוא התפטר. קצב נולד איראני, הציג את הקבוצה הגדולה של יהודים מזרחים. האזרחים נחשבים במעמד הנמוכה וקצב שהוא ישראלי מוסלמי ולאותי שהרגיש את האפליה, הוא קנדידט מושלם להיות מנהיגם. בסרטון הזאת קצב מביע את האפליה שהוא הרגיש לאורך כל הזמן, ולדעתו שהתקשורת מנסה לתפוס אותו בגלל אזרחותו. שבועיים לפני נסיעתו הסתיימה, הציעו לו הפסקת טיעון כדי לא להיכנס לכלא. קצב הסכים והתפטר, אבל אחרי זה הוא החליט לא להודות שהוא אשם וללכת לבית המשפט. בבית משפט הוא הפסיד והוא ביקש לנסות להתחנן מול בית המשפט העליון. שם 3 השופטים הסכימו שהוא אשם, חתמו לו שנים בכלא. פמיניסטיות ישראליות שמחות על ההחלטה בדבר קצב. הן אומרות שעכשיו הן מרגישות יותר בטוחות. זה גם בושה גדולה בשביל המדינה, אבל זה מראה שיש שופט מעל כולם, אפילו הנשיא. משה קצב עכשיו בכלא, והשומר של הכלא הבטיח שהוא יטפל בקצב כמו כל אסיר. איך זה יכול להיות שיום אחד נערה נעלמת באמצע תל אביב? תשמעו על זה אחרי ההפסקה. כולם, אני מתחתנת! אני מאוד שמחה בשביל קים. החתונה הזה יהיה גדול מאוד. בוודאי אני שמחה בשביל קים, אבל אני לא אוהבת את האסור שלה. אני לא מאמינה שאמרת את זה על טלוויזיה! אנחנו כאן ליד הספה של אמא של עדי יעקבי, שנעלמה יום אחד בתל אביב. בטי, תודה רבה שבאת היום. מה שלומך? אני בסדר, אבל אני לעולם לא אחזור לאני האמיתי שלי, בלי עדי. כל יום אני חושבת עליה. אני מצטערת. מה באמת קרה ביום של ההיעלמות? בדצמבר 1996, עדי לקחה טרמפ מרחוב המלך ג'ורג' לנתניה, כי אבא שלה לא רצה לנסוע אותה. זה מאוד מוזר שמישהו יכלה להיזהר במרכז תל אביב. כן, זה לא יאומן. החוקרים ניסו למצוא משהו, אבל הם לא מצאו שום דבר, כי כל אחד זרק את הכדור למישהו אחר. אבל לדעתי יש להם עוד מה לחפש. איך את מתמודדת עם זה? מאוד קשה לי. עכשיו יש לי סרטן ואין לי כוח פיזי וכוח רגשי. לא קמתי מהספה הזאת ל8 חודשים. תודה רבה שדיברת אותנו היום. רפואה שלמה. בסדר. די, מספיק! תומר, מור, איה! תפסיק עם הרדיו, אני רוצה לשמוע חדשות. מה יש לך עם הכבישרים? תגיד לי, תשב אחורה. אני
אני לא מאמינה מה שקורה לי, די כבר! ילדים! מספיק! אתם רוצים לרדת? לא מגיע לכם. פתחו Forever 21 בישראל. הסניף בקניון עזריאלי תל אביב הוא ענקית עם 2 קומות. החנות Forever 21 היא הצמיחה הכי מהירה בעולם ויש 480 חנויות בעולם עכשיו. החנות הזאת מתמקדת על בגדי נשים ונערות שזולה אבל אופנתי. השקיעו $1 מיליון בעיצוב החנות ובעתיד הם רוצים לפתוח עוד חנויות בישראל. תהנו! בקניון עזריאלי כבר נערכים להגעתה של הענקית האמריקנית Forever 21 והמנכ"ל הבינלאומי של הרשת הגיע לפקח עליה. 1,500 מטרים רבועים, 2 קומות וכל זאת, איך לא, בדיוק ליד המתחרה הגדולה H&M. זאת האסטרטגיה של הרשת בעולם, תמיד בסמוך לקולגה השוודי. אלפי נערות באו לפתיחת החנות. מוטי, ירדו לי המים. ממי, תנשמי. אוקיי. איפה את? בבית. אז למה את לא מתקשרת מהבזק? מהפכת המחירים החלה. כשנמצאים בבית, במקום לדבר ב-70 אגורות לדקה מהסלולרי, ניתן לדבר מהקווי ב-15 אגורות לדקה בלבד. מהיום מדברים מבזק לסלולרי וחוסכים בגדול. בזק, הכי טוב בבית. אמא? גלעד? איפה אתה? אמא, אני בבית! אז למה אתה לא מתקשר מהבזק? מהפכת המחירים החלה. כשנמצאים בבית, במקום לדבר ב-70 אגורות לדקה מהסלולרי, ניתן לדבר מהקווי ב-15 אגורות לדקה בלבד. מהיום מדברים מבזק לסלולרי וחוסכים בגדול. בזק, הכי טוב בבית. לילה טוב ישראל.